بلادنا بحراره. في عندك غرف جوا؟ خلاص حضر غرفتين وتوكل على الله. أتريدون حرية لكم وتكرهون الآخرين؟ أتريدين ديمقراطية لكم وأنتم أم الدكتاتورية؟ إن كنتم فهذا الوطن وطن فلسطين وأبناء فلسطين. הכיבוש נמשך ולא מפסיק, מביא אותנו לכאן ביחד נגד המדיניות הזאת של ישראל, שכל מה שהיא יכולה לעשות זה לפעול באלימות. היא באלימות עושה סגר על עזה, היא באלימות הורגת במלחמה יותר מ-1,300 אנשים כאשר הם נמצאים במצור. היא באלימות אחר כך הורגת אנשים שבאו לתת ציוד לעזה וגם בטמטום. ובגלל זה אנחנו נמצאים כאן ביחד, ערבים ויהודים, כדי לייצר מקום יותר טוב לכולנו. לכן אנחנו פה ביחד, כדי ליצור לכולנו מקום יותר טוב. Yalla, yalla. Boss, boss, boss. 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 Bo